האמת שאני קצת מתרגשת, אני מלא זמן חיכיתי. תתקרבי קצת בבקשה. שם? אליסה. שם מלא? אליסה שביט. מספר סידורי? WX89KL70. די התרשמנו מהאודישן המצולם שלך, למרות שחלק מהפריים נשרף. יהיו לך 30 שניות להציג את הכוח שלך, לאחר מכן כל אחד מאיתנו יחליט אם את עוברת לשלב הבא או לא. תודה רבה על ההזדמנות, אני לא הולכת לאכזב אתכם. את יודעת מה מייחד אותנו משאר רשתות הכוח? עקביות. הם רוצים לקבל את המוצר הטוב ביותר. את זה אין לך. אני חושבת שיש פה פוטנציאל. צריך רק להחליט לאיזה קהל יעד את לוקחת את זה. זה יכול להיות סיפור פשוט לאנשים פשוטים. אז אני נותנת לך תחלת, אבל באופן טנטטיבי. את חייבת להבא להתאים לסטנדרט שיש בחוץ. אני אישית לא יכולתי להסתכל עליך בלי משקפי השמש שלי. אני אוהבת אור, כן? מי לא אוהב אור? אבל... זה לא כישרון. זה קסם זול. את צריכה לשאול את עצמך מה יש לך שאין להם. והאמת היא שכלום. לכן אני נאלצת לתת לך כתום. כשהייתי קטנה, אבא שלי עזב את הבית. אני חיכיתי לו כל לילה בחלון. גם שאימא שלי כבר איבדה תקווה, אני לא יכולתי לוותר. חשבתי שאם אני אעיר מספיק חזק, הוא יחזור. לפני שנה נודע לי שהוא נפטר. כמוך כבר שמעתי היום. אבא שלי, דוד שלי, חתול שלי. צריך להיית לך את זה כדי שתביני. הכוח שלך לא עומד בדרישות. ועצה קטנה ממני, אם את רוצה להצליח בתעשייה, תתבגרי. דחוף. הדלת שם. בכיסא שלך שם. את משחקת באש, נשמה. והמקום הזה כבר תפוס. עוד לא ראיתם כלום.